בואו איתנו ליום עבודה על רכב יפיוף של לקוח. קורבט C6, שנת 2013 שחורה שהגיעה לחידוש דיטיילינג. התחלנו כמובן בלנקות את הרכב, הכנסנו אותו למקום סגור ומקורה, כדי שיהיה לנו נוח לעבוד שהרכב השחור לא יתחמם בשמש. התחלנו לשטוף אותו שטיפה מאוד יסודית, ג'אנטים, כל הפרטים הקטנים עם החומרים המיוחדים שלנו בשביל להסיר דבקים, אבנית. התחלנו להסיר מזהמים מהצבע כמו שאתם רואים עם פלסטלינה, ממש מכל חלק, ועברנו לשלב הפוליש. פוליש במכונת פוליש, כמובן עם חומרים מתאימים ספציפית למצב הזה של הצבע, צבע שחור שהיה חייב את הפוליש הזה, בשביל שיחזור לו הברק והעומק, שהאוטו באמת יראה כמה שאפשר כמו חדש יחסית ל-2013. פה התחלנו את כל מה שההכנה הייתה בשבילו, את הציפוי ננו. הציפוי הזה נועד להגן על הרכב למעל 3 שנים, לדחות מים ולכלוך, כדי שהאוטו יהיה מבריק בין השטיפות, בגשם, אחרי שטיפה ובכל מצב. כדי שהאוטו יראה הרבה יותר עמוק ויפה, במיוחד בצבע שחור. אז אתם יכולים פה לראות את השינוי ממש, האוטו עבר, ההשתקפות שלו, הסריטות, הסימנים על הצבע ירדו, ועכשיו הבעלים באמת יכול ליהנות מהרכב.